לא לשרת את המדינה ולא להגן על גבולותיה, זאת לוגיקה. יותר מסתדר לי מאשר הלוגיקה הציונית-ליברלית. אז לך יש בעיה. חד משמעית? לי אין בעיה. יכול להיות. לי אין בעיה. אני מגדל את הילדים שלי שצה"ל זה הדבר הכי חשוב במדינה. ויש לי צמרמורת שאני אומר לך את זה. אז בן אדם שמגדל את הילדים שלו לא לשרת את המדינה, יש לו עליונות עליי? יש לו עליונות עליי? במה? במה? אני חושב שהרעיונות שלו יותר מסתדרים עם המקום הזה. סבבה. הוא לא יסוף פה דקה בלעדי. מה העניינים, אטילה? טוב מאוד, טוב מאוד. איזה כיף תתחדש. תודה רבה. אני נראה לי היחיד שהיה גם באולפן הישן וכבר באולפן החדש. לא, תתפלא, זה יאללה. זה ליך היה גם. זה ליכה היה פעמיים? כן. 3. 3, כן. אני עוקב. כל הכבוד. אז תודה רבה שהזמנת אותי שוב. בשמחה רבה, בשמחה רבה. בוא נגיד, אתה האיש מבחינתי, לשאול אותו דברים בנוגע לתקשורת והמקום שבו היא נמצאת. ואני אשמח שפשוט לשאול אותך ונצלול משם ונראה... מייאש. מייאש. אני מתחיל את הפרק הזה כמו אורנה בנאי. כן. מייאש. לאו דווקא. זה לאו דווקא צריך להיות מייאש לשמוע את הקולות האלה, אבל איפה לדעתך נמצא השיח בישראל, ומה קורה עם התקשורת הישראלית? יש שיח? אני לא תמיד בטוח שיש שיח. יש לי תחושה לפעמים שאנחנו הפסקנו לדבר. עכשיו, אני הייתי 30 שנה עיתונאי. 30 שנה. מאז בערך גיל, לא יודע, 14. ועזבתי לפני שנה. אתה יודע, הייתי אצלך בתוכנית ממש בסמוך לעזיבה שלי. נכון. עזיבה קצת אחרי האסון הגדול. כן, עזבתי את ynet והקמתי חברת ייעוץ, ואני בנקודה שבה שואלים אותי, אבל רואים אותך, שומעים אותך, וזה, אני אומר, כן, אני לא עיתונאי, אני כן איש תקשורת. כי אפשר להפסיק. אבל אם אני מסתכל לרגע על מה שקורה אצלנו בשיח הפוליטי והציבורי והלאומי וכל זה, בוא, אין. אנחנו בקקופוניה של צעקות, וכל אחד מתחרה בשני. שיח חרשים. זה יותר גרוע. זה תחרות מי מתעלה יותר על השני בצווחות, בצרחות, ביכולת לסתום לשני את הפה ברעש רקע יותר גדול. זה לא שיח. מה שמתנהל כאן כרגע זה לא שיח. תראה מה הולך עם היועצת המשפטית לממשלה, וההאשמה של נתניהו את כל גורמי אכיפת החוק במדינת ישראל, כאילו רוצים להפיל אותי, הכל זה פוצ'ים, הכל זה הפיכות משטריות. זה לא שיח, זה blame game פסיכי, שלדעתי מוביל אותנו ודוחף אותנו למלחמת אזרחים. ואני כואב לומר שיש היום כוחות פוליטיים במדינת ישראל שממש, ממש מחפשים, מנסים ליצור כאוס ולדחוף אותנו שנרים יד זה על זה וזה על זו, וזה מחריד בעיניי, וזה מסוכן בעיניי, וזה חסר אחריות בעיניי, וזה כאוטי, וזה פשוט חורבן בית שלישי בכל קנה מידה. ואני הייתי בטוח, ואתה היית בטוח אולי, שב7 באוקטובר משהו ישתנה, אתה יודע, משהו יוביל אותנו למקומות טיפה יותר שפויים. וואלה, שנה פלוס אחרי, אני מוטרד ממש. ממש, ממש. בעיקר ממה שקורה בפנים. אמרת מלחמת אזרחים, וזה מאוד מסעיר לשמוע. א', אתה אמרת שפוליטיקאים דוחפים לשם. באיזה אופן אתה רואה את זה? רואים את זה, מה? תסתכל, תנתח פוליטית, תנתח הגיונית, תנתח חברתית, את השיח שמייצרים הפוליטיקאים. הפוליטיקאים הם המנהיגות, בסדר? תסכים איתי, לא תסכים איתי, כן מנהיגים, לא מנהיגים, זה בכלל לא ויכוח. על האיכות שלהם ברור שאין ויכוח. לא נכנס לזה. כן. במהות, פוליטיקאי אמור להיות המוביל, המנהיג. כשאתה נמצא במציאות שבה המנהיגים האלה, השיח שלהם הוא אינדיפרנטי למציאות, והוא אך ורק ממוקד כיצד להכפיש את היריב הפוליטי ממול, ולהקטין אותו, לייצר לו דה-לגיטימציה, להאשים אותו, ולייצר דסטביליזציה במנגנוני שלטון החוק למשל. אתה מבין שזה... זה לא קורה כי לא שמים לב. שמים לב! ולמרות ששמים לב, ממשיכים בכיוון הזה. אז שאלת איך עושים את זה? כך עושים את זה. אבל אוקיי, אתה רואה שבעצם הפוליטיקאים... מלמעלה למטה. מלמעלה למטה.
מלמעלה. אוקיי, אז בוא נתחיל, נפריד שנייה את הפוליטיקה ואת הממשלה ונשים אותה, נגיע אליה. עזוב את הממשלה. בוא נתחיל מהתקשורת, השיח עצמו, אתה אומר שיש משהו בשיח, בוא נשאר ברמת הציבור. האם הציבור לדעתך מוביל את עצמו בעזרת שיח אלים ולא בריא לכיוון שבאמת מלחמת אזרחים? קודם כל, גם הציבור הוא חלק מהעניין הזה, וגם התקשורת היא חלק מהעניין הזה. בואו ננתח גוף, או אוכלוסייה. התקשורת, בסדר? במרכאות. אין דבר כזה מתקשורת. מה זה תקשורת? זה לא איזה חונטה מלוכדת שפועלת ביחד. יש כלי תקשורת, וכל אחד עם האג'נדה שלו, וכל אחד עם הקו שלו, ועם הכיוון שלו, ומה שהוא עושה, ואיך שהוא מעוניין להציג את עצמו. אבל כלי התקשורת, לא תקשורת, כלי התקשורת, נמצאים בחלקם הגדול במאבק קיומי, על עצם קיומם. ולכן, הרבה מאוד פעמים אתה ממש רואה כיצד כלי תקשורת מוכנים או מסוגלים לאבד את הקו המוסרי, ערכי שלהם, כדי לרצות אולי במרכאות או שלא במרכאות, איזשהו קהל צמא לדם, לרעש, למהומות, תאר לך את הקולוסיאום רגע, קח אותו כמה מאות שנים אחורה, אולי אלפי שנים אחורה, זה קולוסיאום, בסדר? אנחנו נהנים למעשה מלראות שפיכות דמים. אנחנו משתגעים מזה, תראה מה הולך, בניגוד לבית המשפט העליון, התקשורת יכולה לייצג את מי שבא לה. אתה מקים היום את דניאל דושי באולפן שלו, ודניאל דושי משדר למי שבא לו, ומייצג את מי שבא לו, ומדבר למי שבא לו, וזה כלי תקשורת היום. ג'ו רוגן, הנה אני משווה אותך בשביל המחמאה, ג'ו רוגן לצורך הדיון, המחמאה הכי גדולה שלך. מדבר לקהל שלו, מיליוני בני אדם. כלי תקשורת, האם הוא כלי תקשורת? אבל זה מהפכה בתקשורת של השנים האחרונות, ברור. בסדר, הוא כלי תקשורת, בוודאי, זאת התשובה. תקשורת עצמאי. עדיין טראמפ מאשים את ה-CNN ואת MBC וכו' וכו', שהם נגדו, התקשורת נגדו. אבל אחינו, אתה התראיינת 3 שעות אצל ג'ו רוגן, הקשבתי לו מאלף עד תף, במהירות רגילה, לא הגברתי מהירות, וקיבל חשיפה משוגעת, היא לא הסכימה להגיע, הגברת קמאלה. בטיפשותה. ממש טעות, אבל הוא כלי תקשורת לכל דבר ועניין. זה בן אדם שהוא כלי תקשורת, אוקיי? ככה, אבל אתה רואה גם את ערוץ 12, 13, ynet, כל אלה, זה בעצם גופים עצמאיים שאנשים כמו ג'ו רוגן פתחו? אני לא חושב שזה המצב. לא, בוודאי שלא. אי אפשר להשוות. אוקיי. אי אפשר להשוות במובן הזה שהם פועלים שונה. ג'ו רוגן לא חייב לעשות עכשיו תוכנית אקטואליה ותוכנית בידור ותוכנית מוזיקה ותוכנית לאתיופים ותוכנית לרוסים ותוכנית לרומנים ותוכנית לערבים. הוא לא חייב. אין לו רגולציה. כן. אז הוא מדבר, זה התוכנית שלו. הוא כלי תקשורת. אבל הוא לא ערוץ 12, הוא לא CNN. הוא לא חייב לעשות breaking news כי קרה משהו בקפיטול, נכון? אין לו חובה כזו. ואותו הדבר כאן, כלי התקשורת הממוסדים שנמצאים עדיין על האפיקים שלנו בטלוויזיה, הם בנויים על קונספטים די נושנים, צריך להגיד. פרוגרמינג קוראים לזה. אתה קם בבוקר, בין זה, יש תוכנית כזו וכזו, ופה אני חייב לרגולטור שחברת החדשות תפיק, ופה אני חייב שחברת הזה תפיק, כן? איזה תוכניות בעברית ותוכניות בארמית. בני אדם הולכים לאן שבא להם. מסתכלים על הספוטיפיי שלהם, או לא האפל פודקאסט, או עם דושי, מדבר עם אורנה בנאי, או עם זליכה, או עם יאיר לפיד, או עם ליברמן, זוכר את האחרונים. מתאים להם, פליי, לא מתאים להם, הלאה. ולכן בני אדם היום כבר לא שבויים כמו פעם. זה קודם כל. ולכן גם הבכיינות הזאת שאין ייצוג. אין ייצוג, אתה עובר למקום שאתה מיוצג בו. אבל יש... אני לא מקבל ייצוג היום בערוץ 14, נכון? גם אתה לא, אני חושש. נכון. וגם לא בוחרי יש עתיד ולא בוחרי גנץ. אין. הם לא מקבלים ייצוג. אז רגע, מה לא הבנתי? אז בוא נחליט רגע. אנחנו רוצים ייצוג בכל מקום שווה וזה, או שכל אחד בקולו. בואו נחליט פעם אחת, אנחנו במאה ה-21, 2024. בואו נשנה רגע גישה ונחליט איזה סוג של כלי תקשורת אנחנו רוצים בשלט שלנו. א', כלי תקשורת שבו לכולם, מכל הצבעים, מכל העמדות, יש מקום, וחובה שיהיה מקום סביב השולחן, או שכל אחד לעצמו. כל אחד
בנישה שלו, הוא מוכר מוצרים לכולם. אם אני כלי תקשורת שיש לי רייטינג גבוה, יבואו קבוצות ויגידו לי, למה אתה לא מייצג גם אותי? למה אתה לא מדבר גם אליי בשפה שלי? אבל הם כבר פתחו ערוץ משלהם, שבו לי אין מקום. אתה מבין מה אני מתכוון? אני מבין. אבל מה אתה אומר? לא תהיה נזילה בין ערוץ 14 לערוץ 12, נכון? לא תהיה. יגידו, בוא, אני אתן לכם את עמית סגל, ואתם תיתנו לי את ההוא, ואני אתן לכם את ינון מגל, ואני אתן לכם את אבל מה הטענה שלך? את דביר. מה אתה מגיב בנוגע לטענה של בעצם, של שחיתות בתקשורת? מה זה שחיתות? תסביר שחיתות. שהתקשורת בעצם הממסדית, שעד היום מייצגת שמאל, שהוא כרגע מיעוט, שמרגיש מרגיש שהמדינה חומקת לו מבין האצבעות, מה שנקרא, הוא ממש לא דומה למה שבפועל מיוצג בקואליציה. אתה מבין? יש לך ממשלה, ויש את התקשורת שמייצגת עולם ממש שונה. אני חושב שזה בגלל שגופים שולטים שם, שיש להם אג'נדה להציג. אתה לא חושב שזה המצב? תראה, אני מרגיש כאילו שאנחנו מנהלים טיפה שיחה של פעם. אני לך למה. אנחנו מנהלים שיחה, אני לא זוכר אם דיברנו על זה בשנה שעברה, בפעם הראשונה שהייתי אצלך, אבל בוא שנייה נסתכל על הרוב הדמוגרפי במדינת ישראל. אני לא יודע בדיוק מהו הרוב הדמוגרפי. יש הערכות שאומרות, נכון, אנשים חובשי כיפה, מאמינים, נוטים ימינה, הם הרוב. גדלים. כן. המספר גדל. הליברלים, הקומוניסטים, המפאיניקים קצת מצטמצמים. השמרנים מתרבים, הליברלים קטנים, דמוגרפית. עכשיו, זה חד משמעית, כן. במדינת ישראל קל לעשות את הבדיקה הזאת, איך עושים את זה? משפחות חילוניות עושות פחות ילדים ממשפחות דתיות, ותם האירוע. די פשוט. האם מה זה אומר מבחינת כלי התקשורת? האם כלי התקשורת צריכים להשתנות בשביל זה? היסטורית, כלי התקשורת היו תמיד מובלים בידי אנשים ליברליים. כן, זה הבסיס. למה? כי כשקמו כלי התקשורת, העיתונים הראשונים, לא מדבר בכלל על העיתון של לפני 160 שנה. לפני 160 שנה רוב כלי התקשורת היו מזוהים מאוד. וגם לפני 200 שנה. העיתון שהדפיסו היה עובד בשביל המפלגה כדי להניע אנשים לקלפי. העיתונות המודרנית, זה שאנחנו מדברים עליה כאן בדיון הזה, היא נולדה לפני 150-160 שנה פלוס מינוס, שהתחילו לנגוס בתחת של השלטון. בא הכלב, הנובח, כלב השמירה של הדמוקרטיה, והתחיל להגיד לשלטון, שומע, ראיתי אותך, רואים לך. ואני שם את זה פה, ואז לא יצביעו לך. ואז התחיל המתח המאוד מובהק ומאוד מורגש שיש כיום גם, בין מה שנקרא המשטר, השלטון, לבין התקשורת או העיתונאים. העיתונאים מחפשים בדפינישן שלהם לערער את הספינה, כל הזמן לטלטל אותה, לחפש, לקחת פנס. מה שמסתירים אני חייב למצוא. אני כבר לא, כן, אבל עיתונאים חייבים למצוא. זה הקטע שלהם, זה הקטע של עיתונות. זה מה שהניע אותי, זה מה שהחזיק אותי 30 שנה בעיתונות, כן, כמו אמרתי, אני אמצא את מה שמסתירים ממני. וזה המתח המובנה הבסיסי והראשוני שיש, והמשטר אומר, רגע, אני לא רוצה שתראה. אני לא רוצה שתדווח כל הזמן שהעברתי מיליונים לאוכלוסייה כזאת או אחרת, או שיש לי הסכם קואליציוני שלא מיטיב עם כולם. אז אתה אומר, התפקיד אומר העיתונאי, סלח לי, הנה אני מראה את זה, ואני גם מבקר את זה, וגם מפמפם את זה, וגם מדבר על זה. ומה קרה? באו השמרנים, אמרו, כולם פה פרוגרסיביים, שמאלנים ליברליים, הם דופקים אותנו, הם דוחפים לנו את השמאלנות התל אביבית שלהם, עם התרבות שלהם, וההומואים, וכל מיני. ונקים את שלנו. בדרך, בזמן שהקמנו את שלנו, וניסינו לבסס את שלנו, שלא תפס כל כך, כי המיינסטרים בסוף הלך לעיתונים הגדולים, לפני 20 שנה, ולטלוויזיה ולמדורות השבט, בדרך המשכנו להתבכיין שלא מייצגים אותנו. הקמנו את כלי התקשורת שלנו, הם לא תפסו, הם לא היו מספיק טובים. אבל אנחנו נמשיך לצעוק, אבל אנחנו דופקים אותנו. למה אתם לא נותנים לנו מקום? הליברלים בנו אימפריות מפוארות של תקשורת עם אחוזי רייטינג מטורפים. אנחנו רוצים להיכנס. בקיצורי דרך, שימו אותנו עכשיו בפריים טיים. עוד התנגשות, עוד מתח. נתת את המתח הראשון בין השלטון לעיתונות. עכשיו המתח הפנימי הזה, באו חבר'ה, אמרו, סליחה, תן לי את המקום שלי.
נוצר מתח. החבר'ה הוותיקים, אלה שבנו את הדבר הזה, הגולדפינגרים של העולם, שבנו את הטלוויזיה הישראלית, את התקשורת, גולנים, הלו, סליחה רגע, מה אתם קשורים? לא הייתם בשוחות איתנו. כן. שבנינו את זה. הנה המתח השני. עכשיו נוצר המתח השלישי, שאותם כלי תקשורת שהשמרנים בנו, מה שנקרא ימין, התחילו לתפוס בחלקם. זה התפתח. זאת אבולוציה. שלום, בוקר טוב. זאת אבולוציה. הם מצאו קיצורי דרך, אבל הנה האבולוציה קרתה. עבודה קשה. אני מוריד את הכובע על זה, אגב. מוריד את הכובע על זה. כי אני בניגוד לזה, אני לא יכול להסכים עם שום דבר, עם ינון חלוליהו ועם כל אלה. אני לא חייב להסכים איתם על כלום. אבל הם הלכו את כברת הדרך הנדרשת. כדי להביא את הקהל. דמוקרטיה. או שאנחנו דמוקרטים עד הסוף, או שלא. ולכן, אם יש דמוקרטיה, ויש חופש ביטוי, והם עשו עבודה טובה, אחלה. לא מסכים איתכם, אני אריב איתכם, אתווכח איתכם. מוכן לספוג את זה שאתם מריצים על הדחקות, גם הכל בסדר. לא חייב להסכים עם את השיטה שלכם, עם הדרך שלכם. בוודאי לא עם מה שאתם אומרים, שזה, אתה יודע. אבל אני אומר, וואלה, הגיעו לנקודה. זו בדיוק הדמוקרטיה. כל שיב, אתה יודע, יש לך כוח, אתה עושה מוצר טוב, יש לך צופים, אתה נותן בראש, ולא לוקחים שבועים גם, אני אוהב את זה. הם נלחמים ביריבים שלהם על הממיר. אחלה. זה שבצד השני יושבים כל מיני קבוצי תחת מפוחדים ולא יודעים, לא נותנים קונטרה, כי הם שומעים על איזה מין ממלכתיות מדומה, זה דיון אחר, קח אותי לשם אם תרצה. אבל, כשאני מסתכל על מפת התקשורת הישראלית, היא התעצבה מחדש, היא שונה, היא אחרת, ולכן כל הבכיינות הזאת היא כל כך לא במקום. אתה אומר אין מקום כבר לתחושת די, חלאס! חלאס! היום אתה בעידן שבו אתה מחליט במה אתה צופה, באיזו שעה, כמה, ואם הפרצוף של הטילה מתאים לך או לא מתאים לך, או אתה מעיף את זה קיבינימט מהמסך שלך. simple as that. הטלוויזיה לא עושה לך את זה. לקחת את הטלפון, עשית ככה ביוטיוב, לא יודע מה, מצאת את דושי, עשית לו ככה, וזה על המסך הגדול שלך שעתיים. צפית, נמאס לך, עברת. ולכן אני לא יכול לשמוע את הבניין, לא נתנו לי, אחי, יש לכם תוכניות של 10% רייטינג. אתם מתחרים עם ערוץ 12 לרייטינג של החדשות. אתם עוד רוצים שיתנו לכם את... די! הלכתם הצידה, הלכתם למקום, בניתם אחלה דבר. יש לכם אחלה קהל. אחלוש. מה אתה רוצה עכשיו בדיוק? הבנתי. אני יכול להבין למה לפני 20 שנה טענו לכל מיני דברים. שזה, שוב, תלונות, כואבות, קצת בכיינות, אבל אפשר היה להגיד, וואלה, אתה יודע מה? אבל גם אז הייתה לי תשובה. אורי אורבכים לא היו הרבה. כל הדור הזה שגדל אחרי אורי אורבך. זה לקח זמן. זאת אבולוציה. מה לעשות, השמרנים לא הלכו לתקשורת קודם. לא הלכו. מה לעשות? אליטות מתחלפות, ומשתנות גם. הם קלטו שיש שם כוח, אז הלכו לשם, לקח להם דור וחצי או דור לגדול לכדי מה שיש לנו היום. כן. טיפה יותר אולי. שנות ה-90, סוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000. בוא'נה, זה דור, זה אבולוציה. אתה יודע, אנשים רוצים הכל בקאטים, ואם לא מקבלים בקאטים מהירים, אז מתבכיינים שיתנו להם, מה שנקרא. ומה חשבתם? שאלה ששם כבר 30 שנה יפנו מקום? תחשוב על זה רגע, אני מבין איך אתה רואה את זה מה אני אומר? לגמרי. אבל אני לא מנסה להבין מה שחסר לי. אתה לא מצפה, סליחה שאני אומר עוד פעם, בגלל שטסת פעמיים במטוס, אולי אפילו בביזנס, בטיסה השלישית אתה תטיס את המטוס. אבל רגע, אז... וגם לא תהיה נווט. למה אבל... מה אתה חושב על החלק שבו... אני מבין את ההתבכיינות של הימין שאפשר לשים אותה בצד ואין לה מקום, כי כבר אחוזי רייטינג גבוהים. יש מקום להכל. ברור. אני דמוקרט אמיתי. מקבל. אתם רוצים להתבכיין? תתבכיינו. זה פתטי, זה מביך, זה מביש, די, חלאס, אבל תמשיכו. מה בנוגע אבל לחלק של באמת הטענות, בוא נגיד, הקונקרטיות לגבי התקשורת מצד שמאל, התקשורת הממסדית, ה-12 וויינט וכל אלה. מה אתה חושב אבל שקורה שם? אתה חושב שזה פשוט גופים חזקים שפשוט מקומם... אני לא יודע מה זה חזקים. אני כבר לא יודע מה זה חזקים. אני חושב, אני אגיד ברשותך... אתה יודע מה זה גוף תקשורת חזק היום? באמת של החיים? אמיתי, חזק. זה שיש לו כסף מהבית. וזה לא קשור עכשיו, אני אומר לך, אני מנתח את המפה כבר הרבה שנים. נוני מוזס, כן. לא יודע, לא. נוני מוזס חי מפרסומות. הבנתי. הוא אבל, אתה יודע, תביא לי מיליארדר. תביא לי מיליארדר. שעשה את הכסף ממשהו אחר לגמרי. תן לך דוגמה. וושינגטון פוסט
בידיים של בזוס. הוא לא עושה את הכסף מעיתונות. הוא לא מול קלאסי. כן. הוא לא סולסברגר מהניו יורק טיימס, שזה הביזנס שלו. טוויטר עם אילון מאסק גם כן. הוא לא משפחת גרהם שהחזיקה בוושינגטון טיימס לפני כן. הוא בא ממקום אחר לגמרי. אילון מאסק, עוד כלי תקשורת מטורף, האקס, הטוויטר. הוא לא עושה את הכסף שלו מעיתונות, אבל הוא מול, הוא סוג של מול. הוא משחק לנו עכשיו בחשיפות וכל מיני כאלה. תצא לדבר על זה גם. פשוט יש הבדל בין מה שקורה בארצות הברית למה שקורה בישראל. אני כן חושב שיש פה... האם אתה מבין את הטענות של הצד הימני במפה לגבי השליטה ביד רמה של השמאל בגופים? אמרתי לך, עניתי לך על זה. התקשורת נמצאה לאורך שנים בידיים של הליברלים. ליברלים, כן. באופן טבעי. כי הליברלים באו לנענע את הספינה. תקשורת מטבעה צריכה לזעזע את הספינה, לא לשמר אותה. צריכה לזעזע את הממשלה, לא לשמור עליה. אז אין שם שחיתות או משהו, זה משהו טבעי שקורה. לא יודע, תקשיב, אני לא חוקר יחד. אני לא רואה שחיתות. מה זה שחיתות? זה שאני... זה שחיתות כלכלית, מוסרית, פוליטית. פוליטית, כן, עם אג'נדה. אני לא... אני לא מבין למה אנחנו מדברים בצורך העניין ב-2024, במצב הדמוגרפי שנמצא בישראל, אנחנו עדיין מדברים ב-ynet ובערוץ 12 ודומיהם, על עם אג'נדה נורא ליברלית כלפי הטענות שמגיעות מהמחנה הימני. כי הכלי התקשורת הליברליים, מה אתה רוצה שהם יהיו? בדיוק. אבל זה לא מייצג בכלל את מה שקורה במדינה. אני מקבל, צועקים צריך... לי משהו נורא נורא ספציפי. אז אל תצרוך. אל תצרוך את זה. אבל זה קל להגיד לה, אתה יודע, ההמון... לא קל. ההמון... לא קל. לא, לי ולך זה סבבה, אבל ההמון מקבל את המציאות שלו דרך התקשורת הזאת. ההמון כנראה סומך על כלי התקשורת האלה. הוא מקבל אינפורמציה איכותית. מה אתה רוצה שבעלים של עיתון שהוא מצליח, או של אתר שהוא מצליח, ynet הוא האתר הכי גדול במדינת ישראל, עבדתי בו 23 שנה. למה הוא היה מצליח? לגמרי. למה הוא הצליח? בזמן המלחמה, בחודשים הראשונים, 2 מיליון כניסות ביום. לא, זה היה תמיד. זה היה תמיד. לדעתי המספרים יותר גבוהים. וואלה. 2 מיליון כניסות ביום היו לנו תמיד, בשנים האחרונות. אתה מדבר עליי 5, 6, 7 מיליון. שזה מספרים של מלחמה. למה ynet הצליח? אתה חושב שכי הוא נותן אמת טובה? מצוינת. כי אנחנו בנינו את המקום הזה, אני הייתי שם מהחודש השני. בנינו את המקום הזה בהתבסס על מידע מהיר, אמין, פרשנויות חזקות, סקופים, סיפורים וכו'. למה 2 מיליון ישראלים נכנסים ל-ynet מדי יום, או 1.5 מיליון, לא משנה, שלא נדייק על זה, אתה יודע. למה? כי זה כלי תקשורת טוב. אתה יכול לספר מפה הטימבוקטו, ליברלים, הדמוגרפיה, מה זה מעניין אותי? האם אתה מקבל את החדשות שלך כמו שם? אגב, כלי תקשורת צריך להיות צינור שמעביר מידע לקהל. בסדר? עכשיו, באבולוציה דברים השתנו, פרשנים מדברים את דעתם, כל אחד יש לו דעה. בסדר? כל אחד הוא דעותולוג. סבבה. זאת האבולוציה. אתה יודע, לפני 60 שנה, היית לוקח את העמוד הראשון של הניו יורק טיימס, מה היה היחס של החדשות אל מול פרשנות? אתה יודע בערך? אין לי מושג. בוא נגיד 50-50. היו חדשות ומאמרי דעות, או 60-40, לא משנה. לטובת החדשות. כן. פתח את הניו יורק טיימס היום. אתה מכיר את הדף נייר הארוך הזה? פתח אותו. היחס בערך, לא יודע, 70-30, 80-20, לטובת הדעות והפרשנויות. אבולוציה, מה לעשות? אנשים לא קונים את החדשות שלהם בעיתון של אתמול. אז העיתון משנה פניו. לבוא ולצפות שהוא יהיה בדיוק כמו לפני 40 שנה, או 60 שנה, או כל מיני פנטזיות כאלה, כן, פעם היה אחרת, נו אז מה? גם כשעלינו לארץ בשנות ה-60 לא היו פה ביצות, או ב-50 היה צנע. אתה יודע מה? אני מתכוון, יש אנשים דורשים אבולוציה והתפתחות והתקדמות, אבל מתבחנים במושגים של פעם, תקועים בעבר. די, נו, בואו נפסיק להיות צבועים. כלי תקשורת, יש להם רייטינג או צפייה, אם הם טובים. אנשים לא פגרים לגמרי. אנשים לא מטומטמים. אנשים מסתכלים, אומרים, מתאים לי, לא מתאים לי. אני מקבל אינפורמציה, לא מתאים, יש אירוע גדול, לאן אני רץ שיש אירוע גדול? ל-ynet. תן קונטרה. בינתיים אף אחד לא קם לתת קונטרה, נכון? ברמת ynet. ניסו. אבל אף אחד לא נתן קונטרה אמיתית לאתר מספר 1 במדינת ישראל. ולכן, תן קונטרה, יבואו. נתת קונטרה בערוץ 14, באו. לקח זמן. אני הייתי שם בשנה הראשונה של ערוץ 20, הבסיס, ערוץ המורשת.
שנה ראשונה, הייתי שם. אחרי 10 חודשים, התחלתי להבין שאני לא טוב, לא טוב. הם ניסו, את מי הביאו? הביאו אנשים שהם עיתונאים. אותי, לינוי בר גפן הייתה שם, שרון גל, היו שם עיתונאים. וניסינו לעשות עיתונות. קלמן ליבסקינד היה איתי בתוכנית פוליטית. ועם הזמן, לקח להם זמן, עד לפני כמה שנים? 2, 3? 2 פלוס מינוס, נכון? מתי זה? שמה? ממשלת השינוי. כן, זה היה לפני 2, כן. ערוץ 14 היה על זרזירי פירורי רייטינג. משהו קרה פתאום. זה קורה פתאום. אתה עובד לאורך זמן, 8 שנים עבדו בזה, בום, תפס. שנים, ערוץ 14, ערוץ 20, לא משנה איך תקרא לו, היה בשוליים. עם אותם אנשים, עם אותן תוכניות אגב. ולא תפס להם. לא, לקח להם זמן, זה לוקח זמן. אני שואף בעצמי להיות פה בסופו של דבר משהו תחרות לוויינט בכמות. יאללה. אבל לוקח זמן. דושי, גם ג'ו רוגן לא היה. 13 שנה. לא נהיה ג'ו רוגן בלילה אחד. נכון. נפל עליו קורונה מהשמיים. נפל קורונה, וספוטיפיי היו בסבב השקעות משוגע, אז קנו אותו ב-400 מיליון או משהו. פתאום העולם משתנה. לכן אני אומר, תקשיב, מה זה עוזר שכולם מתבחנים כל הזמן? כל הבכי והנהי. לא טוב לך? לך תייצר אלטרנטיבה, ואנשים יבואו אליך. לגמרי מסכים, אני איתך. נוני מוזס לא חייב לתת לאף אחד כלום. גם לא ורטהיים. כן. אני איתך בזה לגמרי. אבל הקול הזה, אני רק רוצה להתייחס אליו בגלל שאני רואה כמה הוא חזק. הציבור עצמו שמרגיש מקופח, מרגיש לא מקשיבים, לא מרגיש זה. מעניין אותי גם מה גדי טאוב היה אומר על הטיעונים שלך. אני לא יודע להתווכח עם הציבור. הציבור מרגיש מקופח. אני גם לא יודע כל כך להגיד לך מה הוא מרגיש. היום אני חושב שאנחנו בעידן שבו בדיוק כמו שראית עם ג'ו רוגן ודונלד טראמפ, שיש שם כרגע 52 מיליון צפיות נכון להבוקר. זה לא יאומן, רק ביוטיוב, יש שם איזה 200 מיליון צפיות בסך הכל, בטוויטר יש עוד איזה 100 ובעוד כל מיני פלטפורמות, זה היסטרי. זה הצבעה ברגליים. אנשים מצביעים ברגליים, בעיניים שלהם, איפה הם צורכים את התקשורת, ואני רואה, הציבור המקופח הזה מצביע בעיניים שלו. מה הוא מקופח? הוא מקבל את התוכן שהוא רוצה, אבל. הוא מרגיש מקופח. אם אתה מקבל 3 שעות עם דונלד טראמפ, אתה טראמפיסט, אתה מקופח? לא, אני אומר ביחס לתקשורת הממסדית. מה זה התקשורת המיינסטרימית? אבל בוא נדבר על תקשורת מיינסטרימית רגע על אמריקה. בסדר? ברחת לשם. רק בשביל הדיון. מה הכלי התקשורת הכי משפיע והכי חזק באמריקה היום? איך קוראים לו? CNN. לא, פוקס ניוז. CNN רחוק מאחור. פוקס ניוז? שנים. מה אתה אומר? שנים. באחוזי רייטינג בטלוויזיה? הביסו את CNN מזמן. מה אתה אומר? ובעיתונות? עיתונות כביכול ynet. זה ניו יורק טיימס? ניו יורק טיימס, וושינגטון פוסט, לא יודע. זה מעניין, כי זה שם הימין ופה... תראה, זה משהו אחר, כי מה שיש בישראל מבחינת הצריכה של החדשות, זה לא מה שיש באמריקה. מה זאת אומרת, מה יש בישראל? כמויות משוגעות של צופים, אנחנו מכירים בחדשות. כן. אמריקאים נורמלי לא צופה כמוך, יש 350 מיליון אמריקאים. רייטינג C מטורף, אתה יודע, אתה אומר, בואנה, שברתי את שיא הרייטינג לאותו, כמה מיליונים. כן. מתוך 350 מיליון. סטיבן קולבר, אתה יודע מי זה? כן, בטח. הוא המחזיק בשיא של הצפיות כרגע. כמה? 2.3 מיליון. אתה מבין על מה אני מדבר? מתוך 350 מיליון. כן, כן. פה יש לך מהדורות חדשות של 20%. בישראל. כן. או שידורים של ראש ממשלה מדבר, או לא יודע מה, 30-31% רייטינג, או מצטבר 40%. טוב, בעיות קיומיות על כל שני וחמישי. השאר שלך פה משוגע. כן. הוא מעל 34-35%. 40% בכל מהדורות חדשות. share. כן. של כל הצופים ביחד. מרתק, אז כן. אי אפשר להשוות את אמריקה למדינת ישראל. מקבל את זה. אבל כן יש את אותה תנועה בהקשר של התחושה, דעת הקהל, היא דומה. כי יש פה כן את הקטע של אנחנו מאבדים הליברלים פה די מאבדים את המדינה. עם זה אתה מסכים או שאתה לא? אני שומע את זה, אתה אומר את זה הרבה. כן. בפרקים האחרונים. זה כאילו, אתה מרגיש לך כאילו בורחת לנו המדינה. כן. תראה, היא משתנה, המדינה. היא משתנה. כי אנשיה משתנים. כי תפיסותיהם שונות. ואם אדם כמוך מרגיש שהמדינה בורחת לו, ואפילו אמרת באיפשהו שאתה התחלת לבדוק התניידות מסוימת למקום אחר, כן. אז היום אתה נמצא במקום שבו אתה אומר, איפה אני? אוקיי? עכשיו, שוב, אי אפשר לטעון
בשבחי האבולוציה, כמו שטענתי קודם, ולא להתייחס לאבולוציה כתהליך שקורה בכל תחום, בכל דבר. גם באליטות, גם באנשים השולטים, גם ברוב הקיים. אוקיי? מה זה ייתן לי עכשיו לבוא ולהגיד, הלכה לי המדינה? מה הכוונה? היא הלכה כי הציבור משתנה. אני לא יכול לשלוט על המוני אדם. חד משמעית. אני יכול להגיד את דעתי, אני יכול לקוות שינהלו איתי איזשהו דיאלוג. אני חושב שהתפקיד שלנו המרכזי כרגע, ובכל מיני מהלכים שאני נמצא בהם מאחורי הקלעים, כיועץ עכשיו, כיועץ אסטרטגי, אני תמיד אומר, אנחנו חייבים לפתוח את האוהל. טוב, הרבה מאוד דברים קורים, אתה מדבר על נושאים מדיניים, כל מיני דברים כאלה. ותמיד מדברים, אותו קהל מדבר עם עצמו. כן. זו תחושה כזו. לגמרי. אפרופו ערוץ 14, ערוץ 12, כן, כל אחד מבודד בתוך עצמו. אגב, זה מה שיצאו הרשתות החברתיות, הם יצאו את תיבת התעודה. את תיבת התעודה האלה שמאוד אגב, התופעה הכי מעתקת זה ההרגשה הנוחה שיש לנו כבני אדם, מתוך זה איזה מגניב, כולם חושבים שאני חכם, עשו לי לייק. אז טוב לי להיות בתיבת התעודה הזאת, נעים לי, כיף לי. ואני תמיד טוען, ואני אומר את זה גם לקוחות שלי, חבר'ה, אנחנו חייבים לדבר עם כולם. אתה לא יכול להתעלם ממה שאומר הציבור, הרוב, מהסנטימנט. אתה יודע, הסקרים בישראל הם בעיניי פח. ממש. פח. לא רק בישראל. כן, אבל פה אני חי פה, אני בודק פה כל מיני... מסתכל על נתונים, אתה אומר, זה המפלגה הזאת, ומה יקרה אם ההוא יבוא, וזה יבוא, במספרים, מה זה מעניין אותי? תביא לי סנטימנטים, תנתח לי סנטימנטים. לאן הולכת התחושה של הציבור? זה מה שמעניין אותי, לאורך זמן. אני רואה למשל סנטימנט של 70% מהציבור רוצה שביבי יעוף. זה לא אומר שהוא לא יצביע לו חלק ממנו. קטע מעניין. אני לא בטוח ב-70% הזה. אצלי ממש ניכר שממש יש תמיכה נרחבת לביבי. אז אני חייב להבין אם אני רוצה לחיות פה. שאני חייב לדבר עם כולם. אני לא יכול גם להישאר במין על הבריקדות שלי, בסדר? במין מגדל כזה ולהגיד, היי, דפקתם לי את המדינה, לקחתם לי את המדינה, תחזירו לי. מה זה? מה זה תחזירו לי? זה בדיוק כמו שאני אומר לחברים שלנו בצד השני. תפסיקו להתבכיין, תייצרו אלטרנטיבה. זה מה שאתה אומר לי? אני אומר גם לך, תפסיק להתבכיין, בואו נייצר אלטרנטיבה. ואם הציבור לא מקשיב לדושי, שם קוד, או למנהיגים של דושי, אז הבעיה היא אולי גם אצל המנהיגים של דושי, ואצל דושי, והטילה, וכל הטילות של העולם. איפה הבעיה שלנו? הבעיה היא חוסר, אין תודעת ניצחון למחנה הליברלי. בסדר? אבל ברשותך, יש משהו שלב לפני לדעתי, שזה הקיום שלנו כחילונים, במרחב שבו אנשים מקדשים אדמה ומתים עליה. ומאמינים בסמכות אלוקית על מנת לבצע פעולות. זה היה שונה לפני 50 שנה? נראה לי שדמוגרפית, כן, וגם היינו, אבל גם היינו באחיזת עיניים כזאת, לא הבנו מה קורה במרחב הזה. אז ההיסטוריה מלמדת, אני חובב היסטוריה, אני יודע שגם אתה. ואני יודע שגם יש לך פה ספר שעוסק בדתות של העולם, נכון? חד משמעית, מלא. למה אתה קורא את זה? כי אתה רוצה להבין את מה עומד בבסיס האנושות. לגמרי. בסוף. איך הגענו עד הלום? הסיפור העמוק ביותר, הוא הסיפור העמוק ביותר. התנ"כי, כן. אז מאז בני אדם המציאו את אלוהים, והמציאו את הדתות, והמציאו את כל האופרציה הזאת. עברנו הרבה מאוד גלגולים. ואם אתה מביט לאורך אלפי שנות היסטוריה, מה קרה לאנושות? וכמה פעמים האנושות התהפכה. אם הייתי אומר לך לפני 200 שנה, בשטייטל, או שטייטלח, באירופה איפשהו, בגליציה, שתקום מדינת יהודים ויקימו אותה קומוניסטים, סוציאליסטים, שמאלנים, חילונים, אתאיסטים, בני השכלה, עזבו את השטייטלח, מה היית אומר לי? השתגעת. היית קורא לי משיחי. כן. הוא רוצה לגאול את הארץ. אבל האמירה שאתה אמרת, אתה כבר אמרת, בני אדם המציאו את הדתות. נכון. זה משהו שאין לו הרבה ביקוש. זה דעה
שאני יכול לחלוק אותה איתך אפילו, אבל הציבור המאזין, גם אלינו לפודקאסט וגם בכללי, זה לא תחושה רווחת. ציבור מאזין של דניאל דושי המוכשר והתותח. אם הצבנתי אתכם, אחלה. ואם שיניתי לכם טיפת הדעה, אז בכלל מעולה, לא נראה לי. אבל אני לא כאן כדי שתרגישו טוב, אלא כדי שקצת תגיבו ותתעצבנו, ואגב, תתווכחו. כמו בני אדם. בריא להתווכח. הכל טוב. כן. אני לא פה, אתה יודע, אני אף פעם לא הייתי בסדר שאני חייב להגיד את מה שרוצים לשמוע. כן, זה לא מה שאני אומר, אני לא אמרתי את זה בשביל לא לעצבן אנשים. אז אנחנו בנקודה בהיסטוריה שבה, כן, האמונה, הרוחניות, החזרה לאמונה, ולמה זה קורה אגב? יש את זה, הרי אם אתה רוצה לנתח את זה לעומק, אנחנו בעידן פופוליסטי, עידן שבו אנחנו רוצים פתרונות מהירים. מצד אחד אנחנו חופטים בכל הממסדים הקיימים מושחתים, נכון? צריך לפרק את הכל דיפ סטייט. ואז נשארנו עם אף אחד להאמין בו. תחשוב רגע. אנשים גדלים פה בתחושה שאין מדינה, אין צבא, הכל מושחת, הכל רקוב, אין על מי לסמוך, הכל דיפ סטייטים, קונספירציות מטורפות. אנשים מחפשים, בני אדם זקוקים למשענת, רובם. והמשענת האלוהית היא הכי מהירה, הכי נוחה, הכי אינסטנט, הכי קרובה. אין תשלום. אתה לא משלם על אמונה באלוהים. אתה מרים עיניים, עוצם עיניים. מרגיש טיפה יותר טוב. וואלה, האמונה עוזרת לי. אתה יודע, לי הייתה טלטלה רגשית ראשונה, אפרופו דת ואמונה בצבא. הייתי כתב בעיתון במחנה והייתי כתב בלבנון, היה איזה אירוע, אני לא זוכר כבר בדיוק איזה, אבל מת חייל, והייתה הלוויה, ורצתי להלוויה איפשהו בדרום הארץ, והגעתי קצת באיחור, ואני הגעתי אתה יודע, היה שם המון אדם, והמשפחה נקרעת מבכי ומצער, אז מישהו אומר, אלוהים נתן, אלוהים לקח, ושיהיה שם, וזה אותי בתור נער צעיר בן 19-20, זה אחז בי, טלטל אותי, העיף אותי 80 פעם באוויר, ואמרתי, מה? איך אפשר להגיד את המשפט הזה פה? זה הרי... אבל זה הבסיס של האמונה הדתית, אתה יודע. לא משנה מה קורה, תגיד תודה. ואלוהים קבע, ונסתרות דרכי האל, כל מיני משפטים סתומים כאלה, שבסוף מביאים אותך. ואנשים, לעתים, בתקופות מורכבות, אני חושב, תקשיב רגע, לא יודע אם אתה חושב על זה מדי פעם. אני חושב שבלי מלחמת עולם שלישית, האנושות לא תתיישר. אנחנו במסלול מטורף. כל יום אתה קם בבוקר, יש איזו מדינה שנמצאת באיזה מין פסיכוזה פנימית. לפני שנתיים ההוא כבש את אוקראינה. לך הייתה מלחמה של שנה עכשיו בכל החזיתות. ההוא בקוריאה הדרומית החליט שהוא עכשיו קיסר. הפיכה צבאית, כן. והוא החליט שהוא, לא את זה, הוא הודיע, יש משהו לא, ואני עכשיו... בעטו לו בתחת בתוך שנייה. כן. בארצות הברית טראמפ חזר ביג טיים. אוקיי? אירופה מתפרקת, האיחוד האירופי. יש מדינות כמו הונגריה. עכשיו בבחירות ברומניה, פופוליסט נאו-נאצי שגדל בטיק טוק, עלה לסיבוב שני לנשיאות. מתחת לרדאר של כל הסקרים. זה לא האופי שבו אנושות מתנהגת וככה זה היה וככה זה יישאר? זה ייגמר במלחמה. כן? זה חייב להיגמר במלחמה. אנשים שכחו את מלחמת העולם השנייה. ובגלל ששכחו, בעיקר הדור הצעיר, מנהיג חזק, זה רק טוב. אנשים שכחו דיקטטורות, ורצח עם, ושואה. דור שלישי רביעי מאחרי. שכחו את המחירים הכבדים. חיים טוב, אנחנו דור שחי טוב מדי. אתה יודע שראיתי נתון שאחד מתוך 5 אמריקאים מתחת לגיל 30 לא מאמין שהיה שואה. הנה, קיבלת. שאלה הנתונים, אוקיי? וזה לא רק זה, שואה זה מאוד אנחנו. אבל זה מעבר לזה, זה לחשוב שלא, שום דבר לא יקרה, לא נורא. ימותו, לא נורא. מלחמה, דיקטטורה, פשיזם, קיצוניות, לאומנות. פופוליזם, סיסמאות ריקות, הבטחות שאחרי... הרי מה קורה? איפה הדרמה הגדולה? באים הפופוליסטים מבטיחים הבטחות. לא מקיימים, כי אי אפשר לקיים את כל הגבינה השוויצרית הזאת מלאת החורים. אז אנשים מתאכזבים עוד יותר. עוד יותר, הם כבר
בשמאלנים הם כבר ירו, כן? החליפו אותם, לא טוב. הלכנו לימין, הלכנו לפופוליסטים, הלכנו ללאומנים, גם הם לא סיפקו את הסחורה. מה נשאר? בן אדם צריך משהו. לא אלה ולא אלה, כולם מושחתים. המשפט הזה, כולם רקובים, כולם מושחתים, ואז אלוהים נשאר. אז אתה בורח לאמונה. יש את, אתה יודע, אתה בורח לאמונה, אתה נהיה יותר שמרן. אתה נהיה יותר שמרן, אתה פחות ליברל. כן. פחות ליברל, אתה פחות מוכן לקבל את הפרוגרס. לא את הפרוגרסיבים הפסיכופטים האמריקנים, הווק והאלה. זה, עזוב, זה צריך לשים אותם בלא יודע איפה. אבל זה פרוגרס, מתקדם, אבולוציה. עשרות שנים, תסתכל מה קרה במאה ה-20, אחרי מלחמת העולם השנייה. הליברלים ניצחו, קרב אחרי קרב. יש היום חתונות של הומואים, של לסביות. חתונות! זה חלק מהחברה שלך. היום כבר מדברים על פלואידיות וכל מיני... עזוב, אני לא... אבל זה תוצאה של ניצחונות ליברליים, המון ניצחונות ליברליים. אנשים, מעמד הנשים, הפמיניזם, כל זה ליברליזם על הספידים. עכשיו יש ריאקציה. אז כמה דברים. אתה בתקופת הריאקציה. כמה דברים. דבר ראשון, אתה אמרת מלחמת עולם שלישית. כן, בתחושה, אתה רואה את זה, שמע. זה משהו שאתה יודע, אפשר להיכנס אליו יותר. אני אשמח גם להבין... אני לא מומחה למלחמות עולם. ברור. אבל אתה רואה שיש איבוד שליטה. דיברת על, אתה יודע, לפני מלחמת העולם השנייה היה את ניטשה שהזהיר ואמר, אלוהים מת ואין לנו מספיק מים לשטוף את כל אדם. הוא בעצם מתכוון ברגע שהאמונה, ההסתכלות אל משהו מעל האדם נופלת, אנחנו עלולים להיגרר למלחמות, וזה בעצם די מה שאתה אומר באופן, אתה יודע, אתה אומר את זה מכיוון לא דתי, אבל הוא אמר את זה בכיוון כן דתי, וזה כן מעניין בעיניי, אבל בהקשר של הניצחונות הליברליים... כשאלוהים מת, אז קורה גם דבר אחר. כשאלוהים מת, אז האדם חושב שהוא כל יכול. בדיוק, מגדל בבל. ואז שהוא כל יכול, אז הוא מרשה לעצמו גם לפתוח במלחמות, כי הוא... בדיוק. אז אני כן רואה את הסכנה מזה, ואני כן מכבד את מקומו של אלוהים אולי הוא מרגיע, אתה אומר. מצד שני, לא, אולי הוא מייצב, הוא גורם מייצב שמונע האומנם, תשאל את העם היהודי, מכיר אותו? 1400 ומשהו, ספרד, מכיר, זוכר? כן. אלוהים היה זה שגירש את הבנתי, כן. אינקוויזיציה, וזה אלוהים גם תרם הרבה מאוד דם. ברור, אבל יש... כולל פה אצלנו בשכונה, כן? בשם האללה והאלוהים. ברור, יש האלה שיטענו שזה מותו של אלוהים בפני עצמו. בבסיסה בהגדרה דמוקרטית, היא לא הייתה דמוקרטית בשנים הראשונות, בוא נגיד את האמת. הערבים, היה שלטון צבאי או משטר צבאי, איך שקראו לזה בזמנו, עד שהסירו את זה כמה שנים אחרי הקמת המדינה. ובן גוריון השתמש בשירות הביטחון הכללי כדי לצוטט למפלגות יריבות. זה לא דמוקרטיה, בוא נגיד את האמת. אבל היא התפתחה לדמוקרטיה מפוארת. ועם שלטון חוק, ועם בית משפט חזק, והליברליזם שלט. על מה הריאקציה השמרנית עכשיו, הימנית? על מה הריאקציה נגד בית המשפט העליון? על הליברליזם שלו. על אהרון ברק, אוקיי? שלטענתם לקח כוח שלא ניתן לו באמת, ופסק, ובאמצעות פסיקותיו הוא קיבע ערכים ליברליים. נכון, כביכול. שהכנסת לא הסכימה לעשות. כן, כביכול אבל. זה הטיעון. בסדר? מדינת ישראל, אני מזכיר לך, בהרבה מאוד מובנים, היא מדינה מאוד מתקדמת. גם בליברליזם שלה. אבל זה לא טענה להגיד זה עבד עד עכשיו. זה שעכשיו יש לנו משהו שאנחנו מתפכחים ממנו, אתה מסכים בשנה האחרונה? לא מתפכחים, יש ריאקציה. אתה לא רואה, אתה לא... אני אישית אנושית. אני מרגיש, אתה יודע, במקומי הצנוע, שאני כן, אבל מרגיש כמו, דיברתי על זה גם עם אורנה בנה, שאני כמו אסטרונאוט שמקבל כמה עשרות אלפי השמעות ביום בשביל לקבל קצת תחושה לגבי דעת הקהל, ואני חוקר מה הולך שם. התחושה שאני מקבל היא שיש התפכחות, זאת אומרת שאנשים קולטים אחיזת עיניים שהייתה אלינו שנופלת. ואני חושב שמה שחזק... באיזה תחום? בוא, אתה יודע מה, אמרת פה משפט שאני רוצה לחקור אותו עכשיו רגע. כדי שאולי אני אוכל להשתלב בשיח הזה עם עצמך. אתה יכול, כן. באיזה תחום אתה... המילה התפכחות, אפרופו 7 באוקטובר, מצלצלת לי מאוד נכונה בהקשר המדיני-ביטחוני. והסביבתי. אבל יש לו שורש עמוק יותר, שזה זה שלא יכירו בחיים במדינה יהודית במרחב הזה. אז שוב, בואו רגע נשים על השולחן את הנושאים כפי שהם צריכים להיות מופרדים.
אני מקבל לגמרי את המילה התפכחות בכל מה שנוגע למרחב המזרח תיכוני, הישראלי הערבי. א', מעולה. התחלה טובה. מקבל של אחרים, כי אני התפכחתי ב-2005. הטעות הכי גדולה, אם תשאל אותי מה הטעות הכי גדולה לגביך, אטילה, בתפיסה של הקוראים שלך, העוקבים שלך, צופים שלך, לא משנה מי. הטעות הכי גדולה לגביי היא שאני איזשהו שמאלן של פעם, שלא רואה ממטר את המציאות, ותקוע בהסכמי אוסלו, ולתת להם מדינה בכל מחיר, ולוותר על השטח בכל מחיר. זו טעות עצומה. בגלל שבתור פרשן פוליטי שנים כתבתי על ההתנהלות הקלוקלת של בנימין נתניהו, אז הביביסטים קטלגו אותי כנוח, כשמאלן. אבל כשאתה קורא להם ביביסטים, אתה עושה את אותו עוול. לא, עזוב רגע. ביביסטים זה תומכי נתניהו המושבעים. אז הם קטלגו אותי כשמאלן. כשמאלני, אתה יודע... רדיקלי. לא, כזה עם ה... אני מפוקח מ-2005. אני תמכתי בהתנתקות. אמרתי לך את זה גם בתוכנית, עשיתי מזה פרומו. אבל אני 8 ימים אחרי ההתנתקות, אני התפכחתי. ומאותו רגע אני לא אותו בן אדם. אני הרבה יותר מפוקח, אני עם עיניים על המטרה. אני לא מתעלם מהסביבה שלי. אני לא מתעלם מזה שהסביבה שלי מחורבנת. אני לא שוכח שתקפו אותנו. ב7 באוקטובר וגם לפני כן. אני לא שוכח שהיו פה אלפי טילים שטסו מעל הערים שלנו ומעל הגנים שלנו ובתי הספר שלנו כבר אחרי 2005. לא שוכח את זה. ההתפכחות שלי היא ארוכת שנים מ-2005. ויש התפכחות היום בציבור הישראלי של הרבה מאוד אנשים אחרים שמצטרפים לפיקחון הזה. תתפלא שיש הרבה גופים שעדיין לא מתפכחים. יש, תמיד יש, אז מה? כן, אבל זה אתה עשית הפרדה. זה לא הצנט, אני אומר לך, אני רואה קבוצות מיקוד וסקרים שאני עושה. אז אתה עשית בעצם אבל הפרדה, עשית ביטחוני מדיני, זה התפכחות אחת, אבל יש גם את ההתפכחות שאני חושב שיש בציבור, שהיא בנוגע לקיום המדינה הזאת בכלל, והאופי הרוחני של לקיים אותה באדמה הקדושה הזאת, שאני אישית לא מרגיש שיש לה הצדקה אלוקית. אני לא יודע אם לקרוא לזה התפכחות. אני לא מאמין שבן אדם יכול להגיד לעצמו, עכשיו אתה מאמין באלוהים ואתה נהיה יותר רוחני. זה לא עובד ככה. לא, להפך אני אומר. התפכחות היא... יש מה אתה אומר על 500,000 אנשים שנמצאים כרגע בחול, על פי משרד הגירה, מאז 7 לאוקטובר? זה לא התפכחות רוחנית. זה הפוך. זה הכי רציונלי שיש. לא, זה הבנה אבל שיש פה משהו שאני לא חלק ממנו בהקשר הזה של הרוחני. יש פה, תראה, אני לא יודע לנתח 500,000 איש. כואב לי, אמיתי, כי אני אוהב את המדינה הזאת אהבת נפש. כואב לי על כל אדם שעוזב פה. כואב לי, מבאס אותי. כי מדינת ישראל בלי האנשים האלה, 500,000 האלה ועוד 500,000, לא משנה. כן, הם ספציפית ליברליים דרך אגב. מדינת ישראל תהיה אפגניסטן עם מגדלים. חור שחור נוסף במזרח התיכון, רק עם מגדלים שבנינו. זה מה יהיה פה. מערה עם נר. מדינה מפגרת. בגלל? בגלל שעם האנשים הטובים ביותר שלך, שהפכו אותך למה שאתה. אימפריה טכנולוגית, אימפריה במדע, אימפריה ברפואה, אימפריה במחקר, אימפריה בביוטכנולוגיה, אימפריה בכל דבר שנגעת בו ב-20-30 שנה האחרונות, וגם לפני כן. אם המדינה הזאת תתרוקן מהתוצרים של מכון ויצמן, ושל אוניברסיטת תל אביב, והאוניברסיטה העברית, ומעבדות המחקר, והטכניון, והם ילכו למקומות אחרים שבהם הם יוכלו לממש את החזון ואת החלום שלהם, המדינה הזאת תהיה חלולה. עכשיו בוא נתגלה לך משהו כתפיסה ליברלית וחילונית גריידה. מתפילות, מדינת ישראל לא תהיה כלום. האויבים שלנו לא יברחו, אלוהים לא יציל אותנו, לא תפילות יצילו אותנו, טכנולוגיה מצילה אותנו. כיפת ברזל היא לא תוצאה ולא תוצר של תפילות ושל מלמולים. היא של מחקר ופיתוח, היא של ידע ומדע, היא של מתמטיקה, פיזיקה, הנדסה, אווירונאוטיקה. את זה לא לומדים בכולל. בא לי רק את זה לא לומדים אצל ינון מגל על הברכיים שכל היום משיח. לא משם תהיה חזק מול הערבים. יש אבל ציבור שלם שדעתו היא שמה שאתה מתאר כרגע זה הקונספציה שנשברה בשביל העשייה. וואלה. כן. בסדר. שזה בעצם להיות מעצמה טכנולוגית במרחב הזה, זה מה שהציל אותנו. לא, מה שנשבר, בוא נגיד לך מה נשבר. מה שנשבר זה שני דברים. נשבר
שאפשר להאמין שהערבים רוצים רק לחיות כמוך. כן, זה א'. דניאל, הם רק רוצים להיות כמוך, תן להם עוד טיפה, תעלה להם את המשכורת, תן להם לחיות. ואז יהיה בסדר. הם יחיו טוב, יקנו עוד קצת במכולת, יהיה בסדר. לא, לא יהיה בסדר. זאת קונספציה אחת. אני הייתי כתב אק"א, אגף כוח אדם בצה"ל במחנה. התחום הכי אהוב עליי, מזה שנים. למה? כי סיקרתי את הצבא, ודרך אגף כוח אדם אתה באמת רואה את צה"ל. על אמת. לא... אתה באמת רואה את צה"ל בבפנוכו. כל החלטה שמתקבלת אצל רח"ט מילואים, אצל רח"ט תומקה, אצל כאלה, כל מיני שמות כאלה, אתה רואה מה ההחלטות ל-20 שנה קדימה. ואני הייתי בצבא בין 1998 ל-2001. מי שחושב שהתוצאה של 7 באוקטובר היא בגלל שבשנים האחרונות השמאלנים ועזה... לא. זה 20 שנה. של מה? 25 שנה שסיפרנו לעצמנו, אפשר לקצר את שנות השירות. לא חייבים לגייס את כולם. הצבא לא עשה מספיק כדי לגייס את החרדים. לא באמת עשה. אפשר לצמצם גדודים ואוגדות ומסוקים וטנקים ומטוסים. ולצמצם, ולצמצם, ולצמצם. ואמרת, אנחנו נפתור את הבעיות, קונספציות, באמצעות תשלומי שוחד לחמאס ב-15 מיליון במזומן. בדיוק. ואתה יכול לעשות כל מיני דברים, ועכשיו ניתן להם להכניס עוד פועלים, ויהיה בסדר, עוד טיפה, יהיה בסדר. זאת הקונספציה שנשברה. הפסקנו לחיות על חרבנו. התמכרנו לסרטונים שאנחנו בעצמנו העלינו בטיקטוקים ובאינסטגרמים, ודניאל דושי טס, לאן אתה טס, יא מניאק, עוד פעם אתה טס, יאללה, והוא במסעדה שלו לא הייתי, והנה הוא קנה לעצמו עוד משהו חדש, ואוטו חדש, וליסינגים, ו0% ריבית במשך שנים, שהכסף היה זול יותר ממים. ואנשים החליפו פה, חיו בסרט, שהם בהוליווד, וטסו, ונסו, והתמכרנו לזה. תקשיב, הבעיה הכי גדולה של הדור שלנו, שלך ושלי, שאנחנו חיים טוב מדי. כן. מעולם בהיסטוריה האנושית, מעולם, יהודים לא חיו כל כך טוב. וגם בני אדם באופן כללי. אבל ספציפית אנחנו, באימפריה היהודית שנבנתה פה ב-1948, ועד היום, אנחנו חיינו פה בטרפת, לזכותו של ביבי יאמר אגב. תמיד אומרים לו, לא, הוא הכל רע, לא הכל רע. לא יודע אם זה בזכותו, אבל זה קרה. בתחת תקופתו נבנתה פה אימפריה כלכלית משוגעת, שהקטר שלה זה הייטק הישראלי, אגב, אותו הייטק שיצא להילחם על הדמוקרטיה בשנה שעברה. ואותו הייטק שאגב, תמצא אותו במקומות אחרים. במקומות אחרים. אם אתה לא תדאג שיהיה לו פה את אותו אקוסיסטם נוח. אבל עוד משהו. ונכון, רגע, לא סיימתי. וזה חשוב. וזה חשוב. ולכן אנחנו חיינו בקטע של סטארט-אפ ניישן, אחי. כמה אייל ולדמן מכר את מלאנוקס? בכמה 6, 7, 8 מיליארדים? וזה מכר במיליארד, והכל נהיה כבר, ווייז נמכרה, וכולם נמכרו, וחיית, ומגדלים צצו, והמסעדות כבר, מסעדות הפאר שלך כבר התחלת לפנטש, הנה עוד שנייה, מישלן באים לתת לך כוכבים פה. להיבה של יוסי שטרית, ולהוא ולהיא ולהיא. נכנסנו לאופוריה קיומית. כן. ואת העניין הפלסטיני, שמשם באו הצהרות השנה, את העניין הפלסטיני שמנו במין, מתחת לשטיח היפה שלך פה, תיתנו, וביבי כל הזמן גם אמר לנו, אגב, יש לו אחריות גם לזה, הוא אמר לנו, לא צריך לפתור את הבעיה. ננהל אותה, ננהל. אנחנו ננהל את זה. אני מבין את זה. עזבו, נעשה סבב קטן, ניתן להם בראש, נעשה מסיבת עיתונאים, נגיד, הפתענו אותם, פילקנו אותם, וכולם אמרו, איזה תותח, וזה עוד 2 שקט. קנית עוד קצת שקט. קנית שקט. מזה התפכחנו. זה קרה עכשיו שוב בלבנון. בוודאי, זה אותו דבר. אבל בוא אני אגיד לך כן מה חסר לי. אגב, בלבנון ידעת שזה קורה, בגלל זה היית כל כך מוכן להילחם איתם. אנחנו סיפרו לנו סיפורים, שאני לא יודע, כל הזמן, אני שמעתי את זה בתדרוכים גם בתור כתב פוליטי ומדיני, כל הזמן, מה שיקרה, עם הטילים המונחים שלהם מקומה 14 בקריה. 10,000 מתים. שמעתי את זה במו אוזניי, אי אפשר לספר לי. עכשיו אני אגיד לך משהו. לגבי לבנון, מדינת ישראל לא נרדמה כמו בעזה. כי פירקנו אותם. כן. מהביפרים ועד לפוצץ להם את נסראללה ולהוריד להם את... אתה התכוננת לזה. עובדתית השקיעו בזה הרבה יותר, גם במודיעין הרבה יותר כסף. כן, כן. התכוננת לרע מכל. אבל זה הפיקחון. הפיקחון אומר ככה, תקשיב, אתה לא יכול לסמוך יותר כרגע על אף אחד, רק על עצמך. ואתה חייב לחזור להיות על החרב. אבל משהו אחד חסר לי. אפרופו גיוס חרדים. משהו אחד חסר לי. שלא דיברנו עליו. אני אישית, דרך אגב, זה
אתה מתחבר לזה? אתה לא חייב, אגב. אני מוכן לעצבן גם אותך וגם את הצופים שלך. לא, תפוח אדמה לוהט שאני מנסה להתחמק ממנו, כי הוא לא... מה, גיוס חרדים? כן, כי אפשר לדבר על זה, אבל לדעתי הם לא הבעיה, בוא נגיד ככה, יש לך בתוך... לא, הם בעיה... אבל שנייה, בוא נלך למקום אחר. ברמה המוסרית. עזוב את זה כרגע. לא, אולי... אתה מנחה, זו תוכנית שלך, דניאל. אז ככה, אז מאיר רטינגר, הנכד של הרב כהנא היה פה. והוא שאל אותי שאלה שאני עוד לא התאוששתי מהחוסר יכולת שלי לענות על השאלה הזאת. ולספק תשובה. ואני לא שמעתי תשובה אחת מספקת מאז ועד היום. הוא הגיע כמה חודשים אחריך, זה היה ממש לא כזה רחוק. והוא אמר לי, אולי אני נראה פושע בעיניך, אולי אני נראה בעיניך משוגע, אבל אתה לעצמך נראה הרבה יותר משוגע ממה שאתה מבין. זאת אומרת, אם לא השואה, מה ההצדקה שלך פה להיות במדינת ישראל, פה, באדמה הזאת? אני בהלם מהאנשים שאין להם תשובה לזה. לי אין תשובה לזה, ואני בוא תראה לי שלך יש. שמע, אתה לא חייב להגיד שהתשובה הכי טובה היא התשובה שלי. לא, תשובה שתספק אותך גם. היא מספקת אותי. קדימה. היא מאוד פשוטה. אני לא חייב להיות שום דבר דתי, אמוני, מנשק מזוזות ומשתחווה בהר הבית, כדי לרצות כיהודי לחיות בארץ ישראל. למה? לא חייב. לא, אבל... כי אני רוצה לחיות כקולקטיב יהודי. הקולקטיב היהודי הזה צריך להיות מגוון. למה פה? כי זאת הארץ שהוגדרה לי. אוקיי. גם היסטורית. אז אתה אומר זה רנדומלי. רגע, מה זה רנדומלי? אם עכשיו, אני שואל אותך שאלה. אם ב-1908, בוא נשחק משחק. בסדר? בינה מלאכותית. 1948. לא מסתדר. כן. לא מסתדר הסיפור הזה של ארץ ישראל. אבל באים אל העם היהודי, לנציגיו דאז, בהסתדרות הציונית, או מה שזה לא יהיה, סוכנות, ואומרים להם, תקשיבו רגע, בנגו, וויצמן, ולבון, וכל החבר'ה האלה, זה לא יסתדר. יש שם בעיות, אנחנו לא נאשר לכם את המדינה הזאת, אבל תקימו מדינה ליהודים, הנה השטח. כן, אוגנדה. לא אוגנדה. תן לי שטח... טקסס. בטקסס נתנו לכם חלקת אדמה. לא משנה איפה, בסדר? כן. קיבלתם מדינה בגודל פלוס מינוס ישראל, לא משנה, שלכם בטאבו. יפה. הכרנו בגבולות, במיידי, זה המדינה שלכם. לוקח או לא לוקח? האם הייתה מדינה יהודית? אין לי תשובה. אבל יכול להיות שהדילמה הזאת הייתה כמה? מה זאת אומרת? יכול להיות שהדילמה הזאת, יכול להיות. תיאורטית, בוא נלך עם זה, נניח וזה מה שהיה קורה. אני טוען שאנשים פרגמטיים היו לוקחים. גם אני חושב. חד משמעית. יפה. יפה. עכשיו, זה לא משנה אם בפנטזיה העם היהודי רצה תמיד לחזור לאזור הזה. כי פה הוא נולד, או פה הוא גדל, או מפה הוא בא. הכל טוב. לא, אבל זה פה עשית כבר עוול. שנייה, בסוף המטרה הייתה להקים מדינה. פה עשית אבל עוול לטענה האלוקית. למה? כי יש פה ציבור שלם וענק, מכל מיני צדדים, דרך אגב, גם פה בתוכנו, וגם מחוצה לעצמנו, שמאמין שאלוהים נתן לו את האדמה הזאת. אוקיי. אז הוא יכול להאמין שאלוהים נתן לו את האדמה הזאת. אבל זה הרבה יותר חזק מהטענה שלנו. אני לא יכול להתווכח עם אנשים שלוקחים פטריות. אתה יודע, אני גם חושב דברים שאלוהים נותן לי. אתה יודע, יש אמירה שאומרת, כשאתה מדבר לאלוהים כבן אדם, לפעמים אתה פונה, תעזור לי, מתפלל וזה, אז זה הגיוני. הבעיה מתחילה שאלוהים מתחיל לדבר איתך. כן. אוקיי? וזה מה שקורה פה. ועזוב אותי, קח את הרמב"ם. הרמב"ם אמר וכתב שאם אתה חושב שהתפילות שלך הן מגיעות לאיזה כתובת, יושב שם הסבא עם הזקן הלבן, והוא יממש את התפילות שלך כי אתה ביקשת, ואתה האנשה באלף של אלוהים, אני קצת אוהב. אני אוהב לקרוא על דת ולהתעסק קצת עם תיאולוגיה. אבל אם אתה חושב שאלוהים יושב ומחכה רק לך שתתפלל דושי, אוקיי, ראיתי, תודה, רשמתי, כבר מטפל. זה האנשה של אלוהים, אלוהים לא אמור להיות כמוך. אנחנו מענישים אותו כמו הדמות, עם הזקן הלבן, בספרים, בסרטים. אתה עושה לזה פה כזה אני לא עושה, אני אומר אבל יש פה ציבור שלם שככה מאמין. אז יופי. אז אני, אתה יודע, זכותו להאמין. הוא כרגע, זה מה שאני אומר, שהמדינה חומקת לנו מבין אצבעות, זה הציבור הזה שמאמין שיש שם בן אדם, לא, עזוב בן אדם, יש שם כוח. ישות חיצונית לקיום, שמתקשרת איתנו ונתנה לנו. אבל תמיד בהיסטוריה האנושית היו אנשים שהאמינו בזה, ואגב, גם פה, תוך זה שהקימו את המדינה, הייתה ישות, ובן גוריון קרא בתנ"ך כל הזמן, ויוסי שריד עליו השלום, שאהוב עליי במיוחד, ונערץ עליי במיוחד ברמה אינטלקטואלית. אתה יודע מה היה לו על השולחן? יוסי שריד?
חילוני גמור, כן? מרץ. היה לו תנ"ך, הוא היה קורא בו כל יום. כן. אוקיי? אז אתה אומר לי שאין דבר כזה קולקטיב יהודי שחי על פי התרבות היהודית? אני לא אומר. אני צריך יותר תשובה מזה? זאת התשובה שלי. אני פה, כי זאת המדינה שניתנה ליהודים. ניתנה. אז אתה בגלל הכ"ט בנובמבר. אבל זה פקט. זה מה שניתן. לא, ברור, היום אנחנו במצב הזה. אמרו לך, אחי, פה, זה הגבולות שלך, אתה מבין? הנה, הצבעה, 48, הצביעו. yes, no, abstain, זוכר את זה? יש את זה, אתה יכול לשים את זה. אז זה היה. אז מה אני עכשיו מתחיל להתווכח עכשיו? אולי כן, אולי לא, יכולתי לנסוע למקום אחר. לא רוצה ללכת למקום אחר. רוצה לחיות עם דושי. אני רוצה לחיות עם דניאל דושי. מה לעשות? רוצה לחיות איתו. הוא אח שלי. אנחנו חושבים אותו דבר. יש לנו אפילו מסורות דומות. שאנחנו אומרים בעזרת השם מתכוונים לאותו שם. כנראה שלא, אבל. לא משנה. אבל אם יוצא לך בעזרת השם, אתה לא מתכוון, אתה יודע מה מתכוון? שאתה מתכוון בעזרת השם, זה אותו בעזרת השם שנינו לא מאמינים בו, אבל מתכוונים לאותו אחד, לא לעלה, ולא ליושו. אבל ציבור ענק של, אתה יודע, 80% עכשיו. מה אתה רוצה שנעשה איתו? קודם כל אני לא בטוח שיש 80%, שהם דתיים. מסורתיים. מה זה מסורתיים? לא. שליח האל, ביבי. הציבור שמצביע ליכוד, אני חושב שכולו. הציבור מצביע, נכון, 100%. אתה דיברת על הנבחרים שלו. אבל הנבחרים שלו הם לא. בנימין נתניהו הוא אתאיסט בדיוק כמוך וכמוני. לא יודע כמה אתה אתאיסט. אני אתאיסט מאוד. הוא אתאיסט יותר ממני. בסדר? כן. הייתי אומר שאפילו אולי על פי מה ששמעתי מאנשים שדיברו איתו על הנושאים האלה, יותר מזלזל ממני באמונות האלה. כן. אבל עזוב את זה, זה לא מעניין. הוא מאוד ליברל. אולטרה ליברל. כן. בסדר? אבל עזוב את זה, זה לא מעניין. זה לא הסיפור. אם אתה שואל אותי מה ההצדק ההיסטורי או ההצדק הקיומי, למה אני פה ולא במקום אחר, כי אני קולקטיב יהודי, ולקולקטיב היהודי ניתנה מדינה, זה בגבולות האלה ספציפית שאנחנו נמצאים בהן, או בהם, בקווים האלה. זה לא מספיק נותן בשביל... לא מספיק, אז מה, אני צריך לעשות את כולם? אני לא הבנתי מה לא, אני מבין את זה. סנטה קלאוס, בחייך. אני מבין את זה. אבל אז פלסטינאים לנצח ירצו להעיף אותך מפה. ובטח שמוסלמים קיצוניים, ובטח ששיעים... לא הבנתי, ואם אתה חושב שאלוהים נתן לך את האדמה הזאת, אז זה לפחות יש לך אבל סיבה. יש לי סיבה, לא צריך את אלוהים בשביל זה. לא, לך יש סיבה לריב עם מי שכן חושב שאלוהים אחר נתן לו, זה אותו אלוהים אמנם, אבל נתן לו את החלק הזה. אתה רוצה לראות את המספרים שפורסמו רק בשבוע הזה, מי הלך למילואים באיזה ערים? אני מסכים איתך. אני אומר, זה לא יחזיק הרבה זמן. ליברלים. כן, זה לא יחזיק הרבה זמן. זמן. הם הלכו להילחם, במספרים גדולים מאוד, לצד הציונות הדתית וכדומה. ולכן, אני לא צריך שום אלוהים, כדי לדעת שהשכנים שלי הם אויבים שלי, ואני צריך להילחם בהם עד שהם ירגעו. כן. אני רוצה שלום. הם צריכים להוכיח שהם רוצים שלום. אמרתי לך את זה גם פעם קודמת. אני לא חי בסרט שאני צריך להוכיח למישהו משהו. אני סיימתי מהסרט הזה. וההצדק שלי הוא הקיום שלי, והקיום שלי הוא לא פחות חשוב מקיומו של אלוהים. או השליחות האלוהית, לא משנה מה. הקיום היהודי שלי פה, ושל הילדים שלי פה, ושל המשפחה שלי ושלך, הוא מצפיק. עם אלוהים או בלי אלוהים. ועל זה צריך להילחם, ועל זה צריך לתת בראש, ועל זה צריך להילחם עוד פעם, כמה שצריך. אני לא צריך את אלוהים כדי לדעת שצריך להילחם באויבים. אם אתה צריך את אלוהים, לא אתה, מי שצופה בנו, צריך את אלוהים כדי שישכנע אותך. אגב, האנשים שהכי מאמינים באלוהים, ואתה בורח מזה, הכי מאמינים באלוהים, והכי נושאים את שם אלוהים, הם לא מוכנים להילחם על המדינה הזאת. הם גם לא ציונים. הם לא מוכנים להילחם על המדינה הזאת. אז איך הם רוצים לחיות פה? באיזה הקשר? הם הסתדרו יפה פה עם שלטון מוסלמי, הם הסתדרו נהדר. אוקיי, אז כאילו, זה מה שאתה אומר לי? כן. אוקיי, הם רבע מהמצביעים של המחנה הדתי המסורתי שאתה מדבר עליו, סבבה? כן. אז קח את זה בחשבון. אני לוקח את זה בחשבון. והם גדלים. יש מצב שהם יותר צודקים פשוט מאיתנו. במה? בזה מבחינת... אז אתה לא רוצה את הישות הציונית הזאת? אני לא אומר שאני לא רוצה. שים כיפה שחורה, לך לבני ברק, תגיד, גם לי להסתדר עם המוסלמים שהם יבואו. כן. והם היהודים? שאני צריך ללכת לפיהם ולהגיד, הללויה, הם מתרבים, ואני מעריץ אותם? אלה שאומרים שהם מוכנים למחוק את הישות הציונית, את המדינה של היהודים, והם מוכנים לחיות תחת מוסלמים? זה מה שאתה אמרת לי עכשיו, נכון? כן, כן. אני צריך להשתחוות מול האמונות ההזויות שלהם? לא, אמרתי רק שאולי הם יותר צודקים. אני צריך להשתחוות מול האמונות המטורללות האלה? של חוסר רצון לשרת את המדינה, של חוסר רצון לשלם מיסים, של חוסר רצון לעבוד, של חוסר רצון להגן על הגבולות של הישות היהודית היחידה בעולם? אני צריך בכלל להרגיש נחות אל מולם? במה? במה אתה מרגיש נחות מהם?
בהצדקה... באיזה הצדקה? יש להם... שום דבר אין להם. יש להם לוגיקה שיותר מסתדרת לי. לוגיקה. אמרת לוגיקה בהקשר האמוני ההזוי הזה. כן. שהאמונה שלהם אומרת לא לשרת את המדינה ולא להגן על גבולותיה, זאת לוגיקה. יותר מסתדר לי מאשר הלוגיקה הציונית-ליברלית. אז לך יש בעיה. חד משמעית? לי אין בעיה. יכול להיות. לי אין בעיה. האנשים האלה בעיניי הם הזויים, הם מוקיונים. הם לא ציונים, אני לא יודע כמה הם יהודים גם. כן. היהדות היא ישות יהודית לעם היהודי. זאת היהדות של המאה ה-21. אתה מוכן להפקיר את זה ולחיות תחת שלטון של מוסלמים? ושם פס על המדינה היהודית שהוקמה בדם? אז מה אתה? סע לברוקלין. אני אישית לא לא חולק. אתה, הם! כן, הם. כן. לא, הם אבל מאמינים פה שאלוהים נתן להם את האדמה. את מה? הם ימותו ראשונים. אני לא בטוח. היה פה לפני, אתה יודע, לפני הקמת המדינה, עדיין היו פה גופים חרדיים כמה? שהסתדרו. ואתה מסתכל בפרספקטיבה של 100 שנה אחורה ואומר, יהיה בסדר? לא, זה אני לא עושה. אני לא, אתה יודע, הם איש באמונתו יחיה, מה שנקרא. תעשו מה שאתם רוצים. אז אתה אתגרת אותי עם חשיבה, בסדר? שמת אותי ואמרת לי, מה ההצדק שלך האינטלקטואלי לחיות כאן? נתתי לך את התשובה שלי. כן. ואני גם אומר לך שאלה שבאים מולי ואומרים, אני חרדי, אני יהודי, אלוהים נתן לי את האדמה הזאת, אבל אני לא ציוני, ולא מוכן להגן על המדינה הזאת, ולא מוכן להגן על גבולותיה, ולא מוכן להילחם, ולא מוכן כלום, אני מבחינתי הוא כלומניק. אני אפילו לא בתחרות איתו על הדעה שלו. כן, אני מבין. הוא לא מוכן לשלוח את הילדים שלו. אני מגדל את הילדים שלי, שצה"ל זה הדבר הכי חשוב במדינה. היום הם 9 ו6. ויש לי צמרמורת שאני אומר לך את זה. אז בן אדם שמגדל את הילדים שלו לא לשרת את המדינה, יש לו עליונות עליי? יש לו עליונות עליי? במה? במה? לענות? שהוא יודע תפילות יותר טוב ממני? במה? אני חושב שהרעיונות שלו יותר מסתדרים עם המקום הזה. סבבה. הוא לא יסוד פה דקה בלעדיי. ובלעדיך. דקה. אני מאחל שהוא לא יצטרך לבדוק את זה. הם לא יסדו פה דקה. כן. אלה שבאו להרוג את הקיבוצניקים בדרום, ואלה שבאו להרוג מהצפון ולא הספיקו, מה נראה לך שהם יעשו כשאתה לא תהיה פה להגן על המדינה? כלום. כלום? הם ידהרו לתוך בני ברק וירמסו אותם בשעתיים. אתה מדבר על אלה שנכנסו. הם באו לרצוח יהודים. ברור. נוח'בות ורדואנים הם באו לרצוח יהודים. עם זקן, בלי זקן. רק מזל שאלה בלי זקן שמעו על אלה בלי זקן. שאלה בלי זקן לא יהיו פה להגן על המדינה. לא בטכנולוגיה, לא בצבא, לא בכוח אדם, לא במסירות נפש, לא בשום דבר. אני לא מדבר על הציונות הדתית כמובן, הצדיקה והגיבורה. אלא על החרדים. שכל השעה לא יהיו פה, ולא יהיו כיפות ברזל, הם ימחקו אותם בשעתיים. אל תגיד לי מה היה לפני 100 שנה. לא, אני גם עכשיו הם באו לטבוח. אני מאחל שהם לא יצטרכו לבדוק את זה. לטבוח. אתה יודע מה זה? To butcher them. את כולם. את כולנו. בסדר? אתה לא תהיה פה להגן, או הילדים שלך לא יהיו פה להגן על החרדים האלה שעכשיו יש להם לוגיקה עליונה עליך, לא יודע מאיפה באת לזה. הם יתהפכו ראשונים. מה אין לך? אלוהים לא ישמור עליהם. לא יקרה. בלי כיפת ברזל אלוהים לא ישמור. אין תהילים נגד תהילים. ראינו איך זה עובד. ואף אחד לא מוכן להגיד את הדבר הזה. כולם חיים באיזה סרט. מספרים על עצמנו סיפורים, פאצ'ים, נשיקות, תפילות. הלו. אני לא מזלזל בזה. זה כוח פנימי עצום. אבל אותם אלה שטוענים שזה הכוח הפנימי שלהם, הם לא מוכנים לשרת את המדינה. יש להם עליונות כלשהו מוסרית עליי ועליך, או על כל אחד מפה אחר? מוסרית. שום דבר. גם לא לוגית. כי אין שום לוגיקה בלהגיד אלוהים ישמור עליי. בולשיט, זה לא קרה ולא יקרה בחיים. זה לא מה שאני אומר, שזה כשיש להם עליונות לוגית, אבל אני כן אגיד שבוא נגיד... אמרת את זה, יש להם... לא, אני אומר... מסתדר להם בלוגיקה יותר טוב. איזה לוגיקה, אחי? אם בא לך להבין, אני יכול להסביר. של המוסלמים הטובחים, של רדואנים אם בא לך להסביר, אני יכול, אבל זה לא מה שאני התכוונתי, וכן רק חשוב לי גם... הצלחת להרגיז אותי. כן, רק חשוב לי להבהיר לכל מי ש... בוא נגיד אפילו לך, גם למאזינים וגם לך, אבל זה שאני חושב שהם זה מסתדר לוגית שהם לא מתגייסים לצה"ל, לא אומר שזה מסתדר לוגית שהם לוקחים את הכסף של הממשלה הציונית. עזוב את הכסף, זה לא מסתדר. אני לא הגעתי לזה אפילו. אבל בוא נשים... אני בכוונה לא רוצה ללכת לשם, אתה יודע למה? כי מיד אתה מתחיל להגיד, לא מגיע לילד ההוא ולא מגיע... מגיע לכל הילדים הכל. לא מגיע לדעתי לאף אחד בלי לעבוד. לא, אין דבר כזה, ילד קטן בן 3, חרדי,
שנולד בבני ברק, הוא לא בחר להיבחר בבני ברק, קודם כל, כן. לא בחר להיות שם, הוא נולד שם, ומגיע לו במדינת ישראל שיהיה לו מה לאכול ואיפה ללמוד. אבל יש לו יותר מילדים שלך. שנייה, זה דיון שלם. אני אומר עוד פעם, הבעיה שלנו זה שאנחנו לא הפרדנו את הדת מהמדינה, והם שולטים לנו פה על הפוליטיקה, אבל זה משהו אחר. אבל אני לא רוצה להיכנס לשם, כי בכוונה לא רוצה לדבר על כסף. כי אם אני מתחיל לדבר על כסף, אני מתחיל הוויכוח. מה, לא מגיע לילד? מגיע לילד. אז בוא נעזור את זה. הנה, שמנו את הכסף בצד, ואני מדבר איתך על הלוגיקה הקיומית, המדינית, הציונית, הפטריוטית. איך אנשים שקוראים לעצמם הפטריוטים, תומכים בהשתמטות מצה"ל. הם תומכים? בוודאי שהם תומכים. כי הם משמרים את קיומה של הקואליציה הזו. גם להם יש בעיה כשל לוגי. יש פה הרבה כשלים לוגיים. המדינה הזאת. תקשיב, אני רוצה להגיד רק דבר אחד בהקשר הזה. אני לא כבשה. אני אדם ענייני, משתדל להיות. אני יכול לריב עם השמאלנים, ואני יכול לריב עם הדתיים, ואני יכול לריב עם הימנים, ואני יכול לריב עם כולם, על כי כל דבר לגופו. וצריך להתייחס למציאות המורכבת שאנחנו חיים בה, לגופו, לא בהכללות קבוצתיות, אגב, זה מאוד נוח. השמאלנים, הימנים, הדתיים, זה קל, כי קל לנו להשתייך לקבוצות שיש להם אויבים, יריבים מבית, אבל זה בולשיט. כי לכל נושא יש נושא, צריך לפרק אותו, צריך לדון בו, זאת ענייניות, common fucking sense. מה שהלך לאיבוד במדינת ישראל, מה שהלך לאיבוד זה ה-common sense, וגם בכלל במחנות הליברליים, גם בעולם. common sense, אחי, basics. שביבי נתניהו מבקש באמצע מלחמה שבוע דחייה לעדות שלו, תן לו את השבוע הזה. ותגיד לו, זאת הדחייה האחרונה, אבל תן לו את השבוע הזה, זה common sense. שהולכים ועותרים לבית המשפט העליון ואומרים, תוציאו אותו לנבצרות, וכל הזה, כן, נבצרות, common sense. מזל שיוצאת המשפטית הממשלה הודיעה, אני לא נוגעת בזה. common sense, ברור, עבד ה-common sense, אנשים לא חושבים, כולם, כמו עדר, אתה יודע, זה כל פעם נראה כמו, יש את הסרטים שרואים את הבאפלואים, אחד הדוהרים, זה, אנחנו פאקינג באפלו נהיינו. כן. אבל אנחנו בני אדם, ובני אדם תבוניים, חושבים, מנתחים, עניינית, כל נושא, ומתייחסים בצורה עניינית לכל נושא. גם אם זה מעצבן את הצופים שלך. ואני אומר לך שהיום יש צופים בוא'נה, לא ידעתי את זה עליו. כי אני מפרק נושא עניינית אחד. ערבים בצד, אויבים בצד, שלום בצד, ביטחון בצד, גיוס בצד, דת בצד, כל נושא יש לו את הדיון שלו. לא יכול בערבב את הכל. לא רוצה גם. אני לא מעוניין לערבב אני לא רוצה להשתייך לעדר, אני לא עדר של באפלואים. אני אדם עצמוני, שרוצה להביע דעה לגבי כל דבר אחרי שגיבשתי דעה עצמונית. לא כעדר. אני לא מוכן להיות בעדר, לא של השמאלנים, ולא של הימנים, ולא של שונא הזה, ולא של שונא ההוא, לא רוצה, לא בא לי. בוא, מונח שנגענו בו ועזבנו אותו מהר מדי לדעתי, שאני לא הבנתי בדיוק את עמדתך בנוגע אליו, זה הדיפ סטייט. שאתה חושב שהוא קיים או שהוא לא קיים. איך אתה רואה בעצם את ה... לא, זו שאלה פשטינית מדי, מה זה דיפ סטייט? קודם כל, הקונספירציות שנבנות סביב הדיפ סטייט הן מופרעות לגמרי, הן מחלת נפש. אני לא מדבר אילומינטי, אני מדבר על קבוצת מיקוד הכוח בישראל, הוא בעצם משהו מאחורי הקלעים נאחז על ידי אנשים. זה מינוח מושל מהפוליטיקה האמריקנית. נכון. זה הגיע לפה רק בשנים האחרונות, שחלק מהמחנה השמרני, אראל סגל אנד קומפני, התחילו לייבא את המושג הזה ותרגם אותו לישראלית, כדי לעזור להם בנרטיב שהדה-לגיטימציה של מוסדות שלטון החוק והמוסדות הלאומיים של מדינת ישראל, שב"כ, צבא, משטרה, פרקליטות, היועצת המשפטית לממשלה, התקשורת and company. כל הדבר הזה נועד בעצם לחסם באמון הציבורי במוסדות הקיימים. הדיפ סטייט מגיע ממצרים, הוא מגיע מטורקיה, משם הוא מגיע, דיפ סטייט. ששם באמת הצבא היה הדיפ סטייט, ששלט במדינה. אטאטורק, כשהוא בנה את הדיפ סטייט הטורקי, הוא נתן לצבא את הכוח לשמר את החוקה. אתה זוכר את זה? כן. הצבא היה משתלט אחת ליומיים בערך, סתם, אני צוחק, מחליף ממשלות, כי זה ניתנה לו היכולת להיות הדיפ סטייט. אין דבר כזה במדינת ישראל, זה קשקוש בלבוש. גם במצרים אגב, אותו דיפ סטייט, גם מבוסס צבא. סיסי, מאיפה בא בין כל החבר'ה האלה? בישראל אתה חושב שאין את התופעה? אין דיפ סטייט. מי שמחליט את ההחלטות זה בפועל מי שאנחנו רואים.
אין מי משהו אחר. שמחליט את ההחלטות זה הדרג המדיני והפוליטי, וכך צריך להיות. יש פה כוחות מאזנים, שהמחנה השמרני הריאקציונרי לא מוכן לקבל אותם. והוא רוצה לפרק אותם. הוא לא רוצה שיהיה פה איזון תקשורתי, הוא לא רוצה שיהיה פה איזון משפטי, הוא לא רוצה שיהיה פה ביקורת שיפוטית, הוא לא מעוניין שהכנסת תהיה חזקה. היום הכנסת היא סמרטוט. חברי הכנסת הם שרים, שרים הם חברי כנסת, כל מי שבקואליציה מצביע עם הקואליציה, כל חותמות גומי. אין פיקוח אמיתי. דמוקרטיה אמיתית היא עם הפרדת רשויות. והפקידים הבכירים הם לא פקידים במובן הרע של המילה, הם מוקדי כוח במובן הטוב של המילה. הם מגנים על הקופה הציבורית. זה אנשים לא רוצים. כשאתה צריך להעביר 500 מיליארד לנושאים סקטוריאליים, לאוכלוסיות לא תורמות, אתה לא רוצה שלא הפקיד הבכיר, ולא בית המשפט, ולא התקשורת, ולא הכנסת יבקרו אותך. אתה הריבון! אתה נבחרת! אתה אלוהים! אסור להגיד לך כלום! זה מה שהם אומרים לך, זה הדיפ סטייט המסוכן שהם המציאו. הם לא יגידו לנו, אני הנבחר, אם אני רוצה עכשיו לשחד את החרדים, אז אני אתן להם מיליארדים. לא משנה מה. אם אני רוצה להעביר כסף לסטרוק, אז אני אעביר כסף לסטרוק. ואם אני רוצה להגדיל את הגירעון, אני אגדיל את הגירעון. לא יגידו לי. אוקיי? הפרדת הרשויות היא בפנטזיה הזו הדיפ סטייט המסוכן שכל כך פוחדים ממנו. כי יש אנשים עצמאיים, הם רוצים סמרטוטים. הבנתי. הם רוצים סמרטוטים. אנשים שעושים כמוהם. אמן. הכל בסדר, הכל חוקי, הכל מותר. וואלה, תפעלו על פי חוק. לא תאמינו, הדיפ סטייט ייעלם. תפעלו על פי חוק. על פי common sense. על פי מה שמותר. לא יצטרך, פתאום הדיפ סטייט לא יהיה כל כך נורא. ולכן זה קשקוש. זה עוד אויב שיצרו דמיוני. כדי שיהיה את מי להאשים. כמו הקמפיין המטונף הזה נגד היועצת המשפטית לממשלה. ונגד הצבא. ונגד הרמטכ"ל. ונגד ראש שב"כ. ונגד מח"ש. ומי לא. זה הדיפ סטייט. אנשים שעובדים, שתורמים את חייהם לשירות המדינה, זה הדיפ סטייט. הבנת? זה הדיפ סטייט. קשקוש. אוקיי, מעניין בטירוף, כאילו אני יכול, יש לי פה מלא איך לראות את זה מזוויות אחרות, אבל אנחנו באמת גם הגענו לסיום, אבל גם זה באמת, הבנתי את עמדתך, נראה לי, לעומקה, וזה מה שהכי חשוב לי בפודקאסט הזה. אני רוצה להגיד לך שיש סיכוי מסוים שאם ניפגש בעוד שנה, או תזמין אותי לעוד שיחה, זה ישתנה, או חלק מהדברים אני לא אראה עין בעין עם עצמי. אבל זה בדיוק מה שאני מצפה מעצמי. גם אני, להיות אדם חושב, ומשנה דעות, ומשנה כיוונים, ואתה יודע, להתייחס למציאות כמו שהיא, ואתה יודע, בסוף, אין לי ציפייה מאנשים לחשוב כמוני, לא, זה לא הקטע. אבל יש לי ציפייה מאנשים לחשוב באמת, ולא לדקלם כל דבר, אתה יודע, כי קלטו איזה משהו, אז הם מדקלמים את זה כמו מכונת ריפטציה כזו. זה הדבר היחיד, תהיו ענייניים, תחשבו לבד, תריבו עם עצמכם, זה בסדר, לא יקרה כלום, אתם לא תעזבו את עצמכם, נכון? לא תיפרדו. אז תשארו. לגמרי, טוב, ממש תודה, טילה.